תבינו שהפרסום הממומן שלכם, החשבון מודעות שלכם, אחראי על הדוח רווח והפסד שלכם, אבל לא על התזרים מזומנים שלכם. זה קצת למתקדמים, אבל תהיו איתי. אתם בהחלט רואים בתוך החשבון מודעות, בהנחה שבניתם אותו נכון, כמו שדיברתי, כמה, הנה שמתי צבע ירוק, כמה רווח, כמה מזומן ברוטו אפילו אתם עושים. מה שאתם לא רואים, ואני אחליף צבע, זה את התזרים מזומנים שלכם, זאת אומרת, מתי תפגשו את הכסף. אתם כל יום מוציאים על הקמפיינים שלכם בפייסבוק, אבל זה לא אומר שהאשראי מחייב אתכם כל יום, אולי הוא כן אם אתם עסק חדש. אתם רואים פה מבט מאוד טוב של הדוח רווח והפסד שלכם, אבל לא של התזרים שלכם. והרבה עסקים אומרים לי, תשמע שר, אני לא יודע אם אני רווחי או לא. ופייסבוק יכולה להראות לכם החזר השקעה של 4, 5, 6, 10, לא משנה. אבל עדיין עסקים, בעיקר חבר'ה נמוכים יותר, שמוציאים 1,000 שקל ביום, 2,000 שקל ביום, אומרים לי, אני לא יודע אם אני רווחי או לא, משהו לא מסתדר, וזה בדרך כלל בעיה שהיא יותר תזרימית, מאשר בעיית דוח רווח והפסד. השיווק שלכם, הרבה יותר מייצג את הדוח רווח והפסד, ולא את התזרים שלכם.